סוגיית גיוס החרדים. אין ספק, זה אחד הנושאים הכי טעונים ומורכבים שהיו פה מאז ומתמיד. עשרות שנים של ויכוחים, הפגנות, ועדות, והנה, עכשיו מונחת על השולחן הצעה חדשה שמנסה לגשת לכל הסיפור הזה קצת אחרת. לא בכוח, אלא דרך ניסיון לייצר משוואה חדשה, משוואה שמנסה לאזן בין שני עולמות, חובת השירות מול החשיבות של לימוד התורה. אז איך נפרק את הדבר המורכב הזה? נלך שלב שלב, נתחיל עם המטרה, מה בכלל רוצים להשיג פה? אחר כך נצלול למסלולים שהחוק מציע. משם נעבור למספרים, ליעדים השנתיים, ואז החלק המעניין, איך מתכוונים לגרום לזה לעבוד, שיטת המקל והגזר, ובסוף נראה מי מפקח על כל האופרציה הזאת. יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז קודם כל בואו נבין מה עומד בבסיס של החוק הזה. מה המשימה המרכזית שלו, כמו שהיא כתובה שחור על גבי לבן. וזאת נקודה ממש קריטית. שימו לב לניסוח. המטרה היא לא פשוט לגייס חרדים, היא הרבה יותר מורכבת. מצד אחד, כן, לצמצם את אי השוויון בנטל. מצד שני, החוק אומר במפורש שהוא מכיר בחשיבות של לימוד התורה. כלומר, כל החוק הזה הוא ניסיון ללכת בין הטיפות, למצוא איזון בין שני ערכים שנראים סותרים. ההבנה הזאת היא המפתח להכל. אוקיי, אז זאת התיאוריה. ואיך האיזון הזה נראה בשטח? בואו נראה מה האפשרויות המעשיות שעומדות בפני תלמיד ישיבה לפי ההצעה הזאת. ובכן, העיקרון הבסיסי נשאר תורתו אומנותו. כדי לקבל דחיית שירות, צריך להיות תלמיד ישיבה במשרה מלאה, כלומר להקדיש ללימודים לפחות 45 שעות בשבוע, ובלי לעבוד. אבל, וזה אבל חשוב, החוק מכניס קצת גמישות, ומאפשר חריגים מסוימים, כמו הכשרה מקצועית או עבודה במקרים מסוימים, מה שמראה על ניסיון להתאים את עצמו קצת יותר למציאות. וכאן נכנסים הגזרים, התמריצים. החוק לא רק דורש, הוא גם מציע. הוא פותח שני מסלולים מקוצרים חדשים לגילאי 21 פלוס. האחד, שירות קצר של 3 חודשים שמכשיר אותך ישירות למילואים. והשני, אפילו קצר יותר, 3 שבועות, אבל הוא בא בחבילה עם הכשרה מקצועית רצינית לשוק העבודה. הרעיון הוא לתת אפשרויות אמיתיות על השולחן. וכאן אנחנו מגיעים לאחד המנגנונים הכי מתוחכמים בחוק הזה. גיל הפטור הסופי מהצבא הוא לא קבוע, הוא עולה בהדרגה. בשנתיים הראשונות הוא עומד על 21, אחר כך קופץ ל-22, ומהשנה הרביעית ואילך הוא כבר יהיה 23. זו דרך לייצר לחץ מתון ומתמשך על המערכת, שלאט לאט משנה את כללי המשחק. יפה. אז יש לנו מסלולים ויש לנו כללים. אבל איך נדע אם כל הסיפור הזה באמת עובד? פשוט מאוד. הכל נמדד במספרים, ביעדי גיוס שנתיים ברורים. החוק לא משאיר שום דבר לדמיון, הוא קובע יעדים מספריים מדויקים שהולכים ועולים משנה לשנה גם לגיוס צבאי וגם לשירות לאומי אזרחי. אם נסתכל על המספרים, נראה שב-2026 היעד הכולל הוא קצת יותר מ-3,200 מתגייסים. קפיצה קדימה לשנת 2032 והיעד כבר עומד על כמעט 6,000. זו מפת דרכים ארוכת טווח, לא פתרון בזק. אוקיי, יעדים זה נחמוד, אבל איך דואגים שיעמדו בהם? כאן נכנסת לתמונה השיטה הקלאסית, שיטת המקל והגזר, מערכת שלמה של תמריצים מצד אחד וסנקציות מצד שני. המקל הראשון והכי משמעותי הוא כלכלי. אבל, וזה חידוש גדול, הוא לא מופנה ישירות לתלמיד הבודד, אלא למוסדות עצמם, לישיבות. אם היעדים השנתיים לא יושגו, כל הישיבות יספגו קיצוץ בתקציב. מה זה יוצר? אחריות קולקטיבית. פתאום יש אינטרס לכל המערכת לעמוד ביעדים. ומה קורה אם האחריות הקולקטיבית לא עובדת? כאן נכנסות הסנקציות האישיות. אם היעדים הכלליים לא מושגים, תלמידים שלא מתגייסים מתחילים לשלם מחיר אישי, וזה מחיר שהולך ועולה. בשנה הראשונה של אי עמידה ביעדים זה שלילת רישיון נהיגה ויציאה מהארץ. שנה שנייה ברצף נשללת הזכאות לסיוע בדיור. שנה שלישית, ביי ביי להנחות במס רכישה. המדרגות האלה אמורות להפעיל לחץ הולך וגובר. אז יש לנו מטרות, יש מסלולים, ויש שיטה של מקל וגזר. אבל מי בעצם מפקח על כל המכונה המורכבת הזאת? החלק האחרון של החוק מתעסק בדיוק בזה, וגם בהשפעות החברתיות הרחבות יותר של המהלך. כדי להבטיח שהכל יעבוד בשקיפות, החוק מקים גופי פיקוח חדשים. תהיה ועדה מייעצת שתעקוב אחרי הנתונים, שר הביטחון יצטרך לדווח לכנסת כל שנה מה קורה בשטח, וועדת החוץ והביטחון תקיים דיונים כדי לוודא שהחוק מיושם כמו שצריך. וכאן אנחנו מגיעים לסעיף סופר חשוב שמטפל באחת הנקודות הכי רגישות בשילוב חרדים בצבא. החוק קובע שחור על גבי לבן שמעמדן ושילובן של חיילות לא יכול להיפגע בגלל גיוס החרדים. זו בעצם הצהרה שמטרתה להגן על ההישגים של צה"ל בשילוב נשים ולוודא שהתהליך הזה לא יחסיר את הגלגל לאחור. אז בסופו של דבר מה שיש לנו כאן זה מנגנון מאוד מורכב עם הרבה חלקים נעים. יעדי גיוס, מסלולים גמישים, סנקציות כלכליות ואישיות.
כל זה משאיר אותנו עם שאלת השאלות. האם המשוואה החדשה והעדינה הזאת באמת תצליח לפצח את אחד האתגרים הכי ותיקים וקשים של החברה הישראלית? את זה רק הזמן יגיד.